שלום, אני סבינה ואני הולכת להכין ארנצ'יני מפתיתים. אז התחלתי בעצם בהכנה של פתיתים. הפתיתים מוכנים ואני אמשיך את המתכון מכאן בעצם. ארנצ'יני זה מאכל איטלקי, מאכל רחוב, שעושים בעצם משאריות של ריזוטו, יוצרים מעין כדורים כמו פלאפלים קצת גדולים, בדרך כלל ממלאים את זה בגבינות מסוימות, ואנחנו נעשה את אותו הדבר מפתיתים. אז אני מוסיפה לכל העסק הזה כרגע שמנת מתוקה, אני מוסיפה עכשיו עלי טרת שטופים, עלי בזיליקום, ואנחנו נבשל את כל זה ביחד, עד שהטרת יתבשל ויאבד מהנפח שלו. הפתיתים מוכנים יחד עם הטרת, ואני רוצה לצנן מעט, אז אני אעביר את זה לכלי גדול, עם שטח פנים רחב, בשביל לצנן בקלות. ככה נראים הפתיתים לאחר צינון, ואני ממשיכה את המתכון עכשיו. יש לי פה מוצרלה טרייה, חתוכה לקוביות גסות יחסית. יש לנו ריקוטה וגבינת פרמזן, אני ארבב הכל, מעט מלח. חשוב להוסיף את הגבינות לאחר שהמסה התקררה כדי שהיא לא תמיס את הגבינות. ויש לנו מסה לארנצ'יני. עכשיו אני הולכת בעצם לכדרר, אני קודם אכין לי פה פירורי לחם. לוקחת מעט מים ומרטיבה את הידיים. לוקחת כמות כזאת ויוצרת כדור ומעבירים לפירורי לחם. הפירורי לחם שבחרתי לעבוד איתם זה פירורים מוזבים. סיימתי לגלגל את הארנצ'יני ויש לי שמן פה בחימום, אני רוצה חום בינוני. גובה השמן צריך להיות משהו כמו קצת מעל חצי גובה הארנצ'יני. אנחנו לא רוצים להעמיס יותר מדי על הסיר, אחרת אנחנו נאבד את החום של השמן, ומתגנים לעזבה משני הצדדים. אני אכין בינתיים את המטבל של הארנצ'יני. הכי פשוט בעולם, יש לי פה עגבנייה בשלה שגירדתי בפומפייה בלי הקליפה שלה. אנחנו נוסיף לה כמובן שום, איך לא. נטבל עם מלח ופלפל ושמן זית, איך לא. טיגנתי את הארנצ'יני, הגענו לצבע מאוד יפה, מזכיר טיפה פלאפל אפילו, ואנחנו מוכנים להגיש את המנה. אני אניח קודם כל על התחתית את המטבל עגבניות שהכנתי בנדיבות. ונסדר מעל את הארנצ'יני היפים. המנה מוכנה להגשה, אני רק אוסיף לה קצת עלים מרעננים, אפשר עלי בזיליקום או כל מיני דברים שיש לכם אולי בעגינה. אז בבקשה, יש לנו פה ארנצ'יני, פתיתים וטרד, אחלה שדרוג לפתיתים בתיאבון.